יש השגחה, ויש השגחה פרטית. שלוש סעיפים יש באמונה. סעיף ראשון זה האמונה. להאמין במציאות השם, להאמין בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ולהתחזק, כמו שהיה חפץ חיים תמיד מתחזק, וקורא את הפסוקים שמי בראשית עד ואי נפש. מדי פעם היה מרענן את האמונה שלו בבריאת שמיים וארץ. הרבה פעמים האדם נכנס לתמהון לבב. זה מה שאנחנו אומרים לחטא שחטאנו לפניך בתמהון לבב. מה זה תמהון לבב? יש מפרשים על חטא שחטאנו לפניך בתמהון לבב, שפתאום האדם נכנס למין תמיהה כזו. כל העולם אצלו איזה חידה סתומה. מה זה? איך? הכל? יש מאין? פתאום מה? כל דבר הוא רגיל שכל, כל דבר הוא רגיל סיבה, סיבה למסיבה. זה כתוצאה מזה, וזה כתוצאה מזה, וכל דבר יש לו סיבה. פתאום נכנס לשאלה של מה לפנים? מאיפה התחילה ההתחלה? אז כידוע שהשאלה הזו הביכה רבים, הביאה עד כל מיני דעות הזויות, כפרניות, משובשות. ואנחנו, עם ישראל הקדושים, הולכים באמונת בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. תודה רבה. הכל היה עין. והקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וכל מי שמחשב מה לפנים, טוב לו שלא בא לעולם. אדם שמתחיל לחקור איך ומה, אין, זה מעל השכל, מעל ההשגה. תסגור את השכל, תסגור את ה... כמו שהתורה כותבת, בראשית ברא אלוקים. וזה היה חפץ חיים מרענן כל פעם. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. פעם שאל מישהו את החפץ חיים, אמר לו, רבנו, מי אמר שמחר תזרח השמש? אולי לא. אתה יכול להבטיח לי שמחר תזרח השמש? אמר לו חפץ חיים, אני יכול להבטיח לך. איך אני יכול להבטיח לך? מישהו יכול להבטיח שמחר תזרח השמש? אולי לא. אמר חפץ חיים, כתוב, יום ולילה לא ישבוטו. כתוב שלא ישבוטו, אם כתוב לא ישבוטו, אני מבטיח לך שמחר תזרח השמש. כל אדם תשאל אותו, מחר תזרח השמש? מה השאלה? כבר אלפי שנים זורחת השמש, אני לא תזרח מחר, מה? אבל זה, זה תשובה טיפשית. מה אתה, איזה תשובה אתה נותן? בא חפץ חיים, הוא אומר, אני בא מכוח התורה. כל דבר מכוח התורה. רק מכוח התורה. התורה אמרה, יום ולילה לא ישבוטו, אז אם התורה אמרה, אז אני יודע שמחר תזרח השמש, כי בוודאי יום עדיין. זאת אומרת שהתורה הזה צריך להיות הקו המוביל של האדם בכל דבר בחיים. התורה הקדושה, זה מה שמסיר מהאדם את השיבוש, מסיר מהאדם את הדעות המשובשות, את הדעות הכפרניות, כמו שאומר סטייפלר, זכר צדיק לברכה, בספרו חיי עולם. יש לו ספר נפלא, ששם הוא מדבר נגד כל אלה שיש להם כל מיני בלבולים, וספקות, ואירורים, אז הוא אומר להם, תגידו לי, אתם חושבים שזה חוכמה לשאול? לשאול זה הכי קל. כל ילד שואל, כל אדם שואל, מי לא חכם לשאול? אבל מה? אתם יותר חכמים מהרמב״ם, יותר חכמים מהרשב"א, מהריטב"א, מכל הראשונים, מרן הבית יוסף וכל גדולי ישראל וכל קדוש העליון. התנאים, האמוראים, כל התלמידי החכמים שבכל הדורות, איך מסרו נפשם על קדושת השם. ועבדו את השם לא מתוך, אתה יודע מה, בוא נלך, שלא ניכנס לספקות, שלא ניכנס לחלילה. אדם שעושה דבר בשביל לצאת רק כדי חובת ספק, הוא עושה אותו הכי בדיעבד שיכול להיות. הכי בדיעבד. רגע, מה הבעיה? אולי חס ושלום אני... יקרה לי משהו? טוב, אז בוא נעשה כדי שלא יקרה לי משהו, נצא ידי חובה. אבל למסור נפש, כמו שרבותינו מסרו את נפשם, על התורה, יומם ולילה, ביגיעה, בעמל, בתעניות, בסיגופים. רבי שמעון בר יוחאי יושב 12 שנים במערה, יושב ועוסק בתורה. הגילויים הגדולים שהיה לעם ישראל, נבואה, רוח הקודש, גילוי אליהו וכו' וכו'. מה יש לנו לשאול שאלות? מה יש לנו מקום לשאול שאלות? אנחנו צריכים לזכור שהתורה היא הקו המנחה שלנו. גדולי ישראל זה הקו המנחה שלנו.
ואפילו היום, שאנחנו בהסתר פנים גדול, אבל ברוך השם, קודם כל יש ברוך השם גם היום צדיקים, יש תלמידי חכמים אמיתיים, צדיקים אמיתיים, ואם תאמר שלא רואים אותם, נחבים אל הכלים, היום יש הרבה שהם בבחינת ראוי, שמואל, שתשרה עליו שכינה, אלא שאין הדור, ראוי לכך. אבל, ברוך השם, יש לנו היסטוריה, יש לנו עבר, יש לנו כל גדולי ישראל, תורה שבכתב, תורה שבעל פה. לכן, האמונה חייבת להיות חזקה. זה נותן את הביטחון לבן אדם. היהודי המאמין, יש לו את הוא חי בתחושה שאני לא מופקר, אני לא נטוש. הבהלה הגדולה של האדם, וזה חטא, זה מה שאנחנו אומרים, על חטא שחטאנו לפניך בתימהון לבב. מה זה תימהון לבב? שפתאום אדם נכנס לאיזה בהלה, נכנס לאיזה חרדה. מה, איפה? מי אני? אני בין שמיים לארץ, מי יכול לעזור לי? זה כבר לא יכול לעזור לי. העורך דין אומר שהמשפט כבר מעל הכוחות שלו, הרופא אומר שהניתוח מעל הכוחות שלו, ואני יודע מי הקרובים שאתה סומך עליהם אומרים שמה כבר לא יכולים לעזור לך, הבנק אומר והמס הכנסה, ואתה אומר, שמה, בין שמיים לארץ, אני תלוי. התחושה של האדם של מופקר, נטוש, זה הרס וחורבן האדם. וזה אסור שיהיה לאדם. יעקב אבינו, מה אמר כשברח מעשיו? באמת יעקב אבינו הרגיש תחושה, חז"ל אומרים לנו, שניות, שניות אחדות. הייתה לו תחושה של אובדן. מה אני עושה? היה לי אבא, אמא, עכשיו ברחתי מאבא ואמא. אני בעולם המופקר, עשיו רודף אחריי. ואז הוא מיד התעשת. מה אנא מוביד סברי מן בריאי? חס ושלום. לת אנא מוביד סברי מן בריאי. פירוש, אמר יעקב אבינו, מה? אני מאבד את תקוותי מבוראי? חס ושלום, לא אאבד תקוותי מבוראי. שנאמר, עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. מי אמר את המזמור הזה? יעקב אבינו. עזרי מעם השם. אין לי כלום. עזרי מעם השם. אדם שלא חש את האמונה, הוא חש תלוי בין שמיים לארץ. מהארץ הוא מנותק. אין, אבי ואמי עזבוני. את השמיים הוא לא מרגיש. אז איפה הוא? תלוי בין שמיים וארץ. נו, איך אדם יכול להרגיש שהוא תלוי בין שמיים וארץ? איך מרגישים אנשים במטוס כשאומרים להם, רבותיי, המטוס בסיכון, תחגרו חגורות, זהו, אנחנו צונחים למטה, המטוס מקולקל, על החיים ועל המוות. איך בן אדם מרגיש בין שמיים לארץ? כך מרגיש בן אדם בלי ביטחון. כך מרגיש בן אדם כאשר הוא לא חש את הקדוש ברוך הוא. מהארץ, אין מי שיעזור לו בארץ. משמיים, כבר לא בשמיים, מתנתק מהשמיים. אז הוא כמו מטוס שהולך ליפול. בדיוק כמו הרגשה של מטוס שהולך ליפול. וזה חג הסוכות. חג הסוכות הוא חג שמחתנו. חג השמחה הגדולה שיש לכל יהודי ויהודי. שיהודי חש את הקדוש ברוך הוא. בהשגחה הפרטית ופרטי פרטי פרטי פרטית. חש את השם יתברך, נעלך לא בלתה, שמלתך לא בלתה. 40 שנה הוליך אותנו הקדוש ברוך הוא תחת ענני כבוד. נתן סיכוך עם מיזוג עד כדי כך שהשמלות לא בלו, הנעליים לא בלו, מכיוון שהאוויר היה כל כך מזוכח, שלא היה מושג של התיישנות בנעליים, בבגדים, ויותר מזה, אפילו בגוף. אומרים חז"ל, אפילו קינה לא שרתה עליהם וחייהם. תולעה במותם עוד עניין, אבל נדבר על חייהם. לא היו צריכים מקלחות, לא צריכים מים להתרחץ, לא צריכים סבון. הכל היה נקי, הכל היה סטרילי. גשם, איך ירד גשם? ענני כבוד, מאיפה יבוא גשם? ענני כבוד, איך יבוא גשם? לא צריכים לו גשם, לא שמש, לא שרה, וכי, הקדוש ברוך הוא הציל אותם. וככה הלכו 40 שנה. התורה מעידה, לא חסרת דבר. התורה מעידה, לא חסרת דבר, שהיו במצב שלא חסר להם שום דבר. מה שהיה מתעוננים, איך אומר החפץ חיים? החפץ חיים אומר, מה כתוב? דורשי השם לא יחסרו כל טוב. לא שיש להם את הכל טוב שבעולם, אבל לא יחסרו, לא חסר לו.
נו, מה אתם חושבים? מי יותר טוב? יש אחד שיש לו את כל הטוב שבעולם. יש לו וילה, יש לו בריכות, יש לו מכוניות, יש לו... אבל תמיד הוא מרגיש שחסר לו. ויש אחד שאין לו כלום, אבל תמיד מרגיש שיש לו את הכל. מי יותר מאושר? אז חז"ל אומרים, איזה הוא עשיר? אז חז"ל אומרים, אתה יודע מי העשיר האמיתי? העשיר האמיתי זה לא מי שיש לו את הכל וחש חסר. העשיר האמיתי זה לא חסר את הדבר. נער הייתי גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש להם. לא כתוב שזרעו עשיר, זרעו מיליונר. לא ראיתי צדיק נעזב, לא ראיתי צדיק זרוק וזרעו מבקש להם. את המינימום שצריך, יש. הקדוש ברוך הוא יכול לתת הרבה יותר מהמינימום. אבל למה הקדוש ברוך הוא מבטיח לפחות את המינימום? יעקב אבינו מה ביקש? ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. למה? אם אתה מבקש, תבקש יותר. תבקש שיהיה לך ביתות, תבקש שיהיה לך... לא, יעקב אבינו ידע. השמחה האמיתית היא לא באה מהלוקסוס. השמחה האמיתית לא באה ממתית. תראו, האבות הקדושים, איפה חיו? באוהלים. למה? יעקב אבינו איזו תקופה קטנה בנה בית, ולמקנה הוא עשה סוכות ואבן בית. אחר כך חזר לאוהלים. כל האבות הקדושים בנו אוהלים. למה אוהלים? למה אוהלים? אוהל יצחק, אוהל רבקה, מה? יעקב אבינו, אברהם אבינו היה עשיר מאוד. יצחק היה עשיר מאוד. יעקב היה עשיר מאוד. וכי לא היה אז ארמונות מבתים, מאבן? בוודאי שהיה. לא היה בתים חזקים מבניינים? ודאי שהיה. אנשים ידעו לבנות, בנו פירמידות, בנו, ידעו לבנות. היו חכמים והיו מלכים, המלכים לא גרו באוהלים. השרים והמכובדים של אותם אומות העולם הגויים לא חיו באוהלים. בוודאי שחיו בבתים. אבל האבות הקדושים חיו באוהלים. אוהלים. למה אוהלים? להזכיר לעצמה. העולם הזה פרוסדור בפני העולם הבא. לזכור שהעולם הזה זה עולם ארעי. וזה לא רק טוב בשביל העולם הבא, להיות קדוש מעונה. מה שחז"ל אמרו לנו, תזכור שאתה חי בפרוסדור, זה לא רק בשביל העולם הבא, כדי שאתה, יהיה לך עולם הבא, אז בוא תתענה פה, תסבול, תהיה מעונה, לחם פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, ועל הארץ תשע. זה טוב לאדם בעולם הזה. חיי ההסתפקות הם טובים לאדם בעולם הזה. יש ספר חסד לאלפים, ספר נפלא, שכל כולו נתחבר על הכעס. כל הספר הזה כולו התחבר על הכעס. הוא היה עוד לפני החפץ חיים. החפץ חיים היה קורא בספר הזה, והיה הרבה מתחזק מהספר הזה, והיה הרבה משבח את הספר הזה. הבעל חסד האלפים, הוא כותב שהוא... יש חסד האלפים של הרב פלא יועץ, כן, שאתה כבר נדבר עליו, כן, היום, ה... היום ההילולה שלו, של מרן הרב פלא יועץ, היא שלו, אה? למה? יוטט. יוטט, כתוב בלוח יוטט, אבל כתוב בלוח יוטט. לילה. לא, יוטט כתוב. אני לא יודע. אז תגידו לי, אני לא יודע, אולי נכון. לילה, הלילה? טוב, אז נקדים קצת את ה... אז בכל אופן, אומר החסד לאלפים, תשמעו רבותיי מה הוא כותב. כותב החסד לאלפים ככה. הרבה חקרתי, והרבה התבוננתי. הוא חיבר ספר שלם. מה ייתן לאדם את השקט בחיים, שאדם לא יכעוס? לא יתרגז. הרבה עצות כתבתי בחסד לאלפים, עצה לכעס, שאדם ירוק שלוש פעמים, שאדם ישתה מים קרים, שאדם יחליף חליפה, כל מיני עצות ועצות כאלה. אבל הוא אומר, תראו רבותיי, מה הוא אומר? חשבתי הרבה, והעמקתי. בסוף העליתי שעצת העצות, כדי שאדם לא יכעוס, ולא יתרגז, ויהיה חיים שקטים, זה כמה שאדם יותר מכניס לעצמו העולם הזה ערעי. אני עוד מעט עוזב את העולם. לא יודע מתי, אבל איך שלא יהיה, אני לא אחיה פה לעולם. ככה הוא כותב. כותב, אה? אלוהץ מחר. מחר, אה. כף, כתוב כף. שכוח, שכוח. בסדר גמור. אז בלוחות של בן עזרי, יש כנראה טעות. יש שם יוטט, כן. טוב, אור החיים, כן. היום. תכף נדבר עליו כמה מילים, כן, היה איש אלוקים קדוש, איש אלוקים קדוש. אז כותב הרב חסד לאלפים, כותב
שהעצה היא עוצה. אם אדם רוצה להיות חיים שקטים, אדם רוצה להיות חיים בלי כעס, בלי מרמור, תזכור שאתה לא תחיה לעולם. אתה סוף סוף עוזב פה את העולם. אתן לכם למשל דוגמה. אתם זוכרים, לא יודע אם אתם זוכרים, לפני שנים, דווקא באזור החרדי שלנו, באזור שם, אחרי עזרת תורה שם, אבא ובן רצחו בן אדם בשביל חנייה. היה סיפור, כן, אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים. כן. רבו, התקוטטו, פח, נתנו מכות, מת הבן אדם. אני אומר, תפס חנייה, לא תפס חנייה. מה עיקר הצרה של הבן אדם? אדם מבין, תשמע, תפסו לי חנייה, תפסו לי את החיים. אני חי פה לעולם, אני אהיה פה מיליון שנה. איך אתה לוקח לי את החנייה? מה אומר החסד האלפים, אתה יודע מה הפתרון לאחד כזה? אם רק היית מכניס בראש שלך, אדוני, מה אתה זמני פה? אתה יודע מה יהיה איתך? אתה יודע חודש מה יהיה איתך? ראינו לו עלינו, יש אמר, הנגיף וכל מיני מחלות וכל מיני... אדם יודע מה יהיה איתו, יש כל מיני סיפורים, אישה עומדת במרפסת, נבקעה המרפסת, נחתה למטה. פעם שמעתם סיפורים כאלה? שמעתם כאלה סיפורים? העולם שלנו זה עולם של תהפוכות. אז אם האדם באמת לוקח לעצמו, אני פה לא יהיה לעולם, ורבותיי, תדעו לכם, מה שאני אומר לכם עכשיו, זה דרגות. כמה אדם מכניס בראש שהוא לא יהיה לעולם, זה מתחיל באחד ומסתיים במיליון. ואין לזה סוף של דבר. גם הצדיק הכי גדול, עדיין יש לו עוד עבודה בזה. גם הצדיק הכי גדול, עדיין יש לו עבודה להכניס לראש שיהיה לעולם. זה לא פשוט. אבל צריך להיכנס לדרגות האלה. צריך להיכנס לזה. להכניס את זה בראש חזק. אני לא יהיה לעולם. על מה אני מתרגז? על מה אני כועס? מה העולם שלי? מה שלי פה? שום דבר לא שלי פה. איך רבי שמעון אומר, מעולם לא אכלתי, אשם נזיר. למה? אם הנזיר מביא קורבן ומתחרט על הנזירות, חשש חולין בעזרה. חוץ מפעם אחת הוא אומר, אכלתי, אשם נזיר. מה היה? בא איזה בחור אחד, בא לבית המקדש, והביא אשם נזיר. אמרתי לו, בני, מה ראית לנדור בנזירות? למה לקחת עליך נזירות? אמר לי אותו בחור, רבי, פעם אחת, פעם לא היה מראה. לא היו כל כך... הלכתי פעם לשתות מים מהבאר, והיה יום ככה בהיר, וראיתי את הבבואה שלי במים. ראיתי איך אני נראה יפה, שיער טלטל, ואיך אני נראה. אמרתי, מה? פחז עליי יצרי? אמר לי, תגיד לי, מה, אתה נורמלי? אתה כזה יפה? תנצל את החיים שלך. תלך ברחוב, שיראו אותך, לך בשוק, כולם יקפצו עליך. מה אתה יושב בבית שלך? תראה איך אתה נראה יפה. והתחיל היצר הרע לשגע לי את הראש. אמרתי, מה אני עושה? ריבונו של עולם, מראה לי נזיר. מה עושה הנזיר? מתחייב בתוך 30 יום לגלח את השיער. עשיתי פשוט פטנט שאני אתחייב תוך 30 יום לגלח את השיער. הוא בא בשביל זה הבאתי אשם. אמר לו, ירבו כמותך נוזרי נזירות. נשקטיב על ראשו. אומר רבי שמעון, ואמרתי, ירבו כמותך נוזרי נזירות בישראל. מה הוא אמר ליצרו? פחד לעצור, אמר, מה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? כך ישבתי ליצר. אומר הבחור הזה, ישבתי ליצרו, מה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? זאת אומרת, שזה מה ששובר לאדם את הכוח של היצר הרע. שובר את הכוח של התאווה, שובר את הכוח של הגאווה. שובר את הכוח של הכעס, כשאדם מבין, אני לא יחיה לעולם. וככה היו כל הצדיקים. היו חיים בעריות. רבי יוסף חיים זוננפלד, זכר צדיק לברכה, היה חי, היה רבה של ירושלים, והיה איזה 9 או 8 מדרגות יורדים לתוך הבית שלו. לתוך הבית שלו היה חי כמו איזה, כמו שמעון הצדיק היה חי. כמו שמעון הצדיק. יורדים מדרגות לתוך הבית. לפעמים בחורף שהיה שיטפונות, הבית שלו מתמלא מים. לך עכשיו תביא דליים, תוריק את המים. אמרו לו, רבי, רבא שלי ירושלים, מחליף לך בית, מחליף לך דירה, איך אני יכול להחליף כותל המערבי, זה מול הר הבית, איך אני יכול להחליף כזה בית? יברי לוין, גם כן, הגר בדירה קטנה מאוד, דירת חדר. אז גם איזה תורם גדול, רצה להביא לו בית גדול. אמר לו, תראה, תראה.
תשאיר אותי פה. אחד אחר היה קופץ, למה לא? גם אם הוא זקן בן 80, היה לוקח דירה 5 חדרים, למה לא? אם נותנים תיקה, למה לא? אמר לו, לא, תשאיר אותי בבית הזה. אמר לו, משתי סיבות. אמר לו, ראשית כל, התרגלתי לחדר אחד. חדר אחד, כל דבר שאני צריך, ישר לוקח, אני לא צריך להסתובב בכל הבית. והתרגלתי, זה נמונה, זה ציצית פה, אז זה פה, נרות פה, שמן פה. הכל תחת יד אחד, ישר אני בא, לוקח. זה סיבה אחת. רבותיי, הוא אמר לו עוד סיבה. אמר לו עוד סיבה, אמר לו, תשמע, בן אדם סוף סוף הולך לבית עולמו. אמר לו, תראה, אם יהיה לי 2 חדרים, 3 חדרים, כמה יהיה לי קשה לחשוב על יום המוות. למה מ3-4 חדרים להיכנס לקבר, וואי וואי וואי, זה מכניס דיכאון. אז מה עושים? לא חושבים על יום המוות, לא חושבים. הוא אומר, אבל עכשיו מפה לקבר זה כבר חצי קבר. מפה לקבר זה... כמעט אותו דבר. אז עזוב, בוא תשאיר אותי פה, ככה אני זוכר את יום המיטה, זה לא מכניס לי דיכאון, כי אני כבר פה, וככה, ככה, חצי פה רגל פה רגע, עזוב. הצדיקים פחדו מעושר, פחדו מלהרגיש קבועים בעולם. זה היה להם פחד גדול להרגיש קבועים בעולם. רבי יוסף חיים זוננפלד, גם כסיפור על המסופר שפעם אחת, ישן בלילה, והוא חלם, איזה מספר מסוים, כך הוא חולם, שמספר זה כזה וכזה וכזה זוכה בהגרלה של מה שהיום קוראים לוטו, כן? אז לא היה, לוטו היה משהו. רבי יוסף חיים זוננפלד קם בבוקר, זכר את המספר. זכר את המספר, מספר כזה וכזה וכזה. נו, מה אחר היה עושה? אומר, משמיים, גילו לי בחלום, ישר לפחות, מה הפסיד? 5 שקל, קונה את ה... לא קנה, לא קנה. אחרי שפרסמו את הזוכה, אז זה סקרן אותו לדעת, האם באמת זכה זה שאותו מספר שהוא ראה בחלום? הלך לראות את המספר שפרסמו, זה היה המספר שהוא ראה בחלום. נו, אחד אחר היה קורע את ראשו, מורט את שערות ראשו, קורע את בגדיו. מה עשיתי? מה עשיתי? איך לא לקחתי את הכרטיס? רבי יוסף חיים זוננפלד חייך ואמר, ברוך השם שהציל אותי מעושר, כשבאה אליו פעם איזו אישה אחת, רבי יוסף חיים זוננפלד, אמר לו, רבי, חלמתי חלום, תעשה לי הטבת חלום. אמר לה, מה חלמת? אמר לו, חלמתי שהבן שלי השתגע. תעשה לי הטבת חלום. אמר לה, תראי, אני אפתור לך את החלום, ותראה מה תגידי אחר כך. הפתרון של החלום זה שהוא יהיה עשיר. אמר לו, לא, עזוב, אז אל תעשה הטבת חלום, זה בסדר. אם הפתרון שהוא יהיה עשיר, אז תשאיר את זה. שאלו אותו, רבי, איך פתרת? מי שעשיר נהיה משוגע, מה קשור? עשיר להשתגע. ומה כבר הרמב״ם כותב? אלמלא המשתגעים לא היה עולם קיים. ולמי קורא משתגעים? הרמב״ם? לרמי לוי. למה הוא קורא לו? יש לו רשת, פותח לרגליו עוד רשת, פורס לרגליו עוד רשת ועוד רשת ועושת ועוד רשת. הוא אומר, זה נקרא משתגע. פורסים רשתות ורשתות ומתפשטים, פשטים. הוא אומר, רמב״ם, כמה תהיה? כמה תהיה? הוא אומר, זה נקרא משתגע. טוב, זה צריך להיות כוונה... ספציפי, חס ושלום, אני לא מדבר ספציפי. הזכרתי את שמו, לא מדבר רגע בשביל הדוגמה, אני לא מכיר אותו. זה כמה רבים זה הפרסומת שלו. בכל אופן, מה שחשוב הוא שהאדם ידע, העושר זה דבר מסוכן. זה לא דבר פשוט. שלמה המלך אומר, הון ורש, אל תיתן לי. לא הון ולא רש, לא אני ולא עשיר. עושר, דבר מסוכן. ותראו רבותיי כמה העולם לא חי במחשבה. תבוא לכל אחד, כל אחד תבוא אליו, בגלל שמה, יש פה איזה כמה מיליונים פנויים, אתה מוכן לקחת אותם, איזה עיזבון של מישהו, אתה רוצה לקחת אותם? מי יגיד לא יקח? מי יגיד אני לא יקח? רגע, אבל תחשוב, זה יכול לבלבל אותך, זה יכול... אני לפעמים רואה אנשים מוכנים, כתוב 50 מיליון. פעם אחת ראיתי אחד על הדוכן, מה זה, בא בחוד, קונה כרטיס. אמרת, תגיד לי, אתה לא מפחד? כתוב פה 50 מיליון. הוא לא הבין. מה זה לא מפחד? מה אני מפחד? 50 מיליון, מה יש מפחד? אמרת לו, אני מפחד. אני מפחד לקבל 50 מיליון. איך אתה לא מפחד לקבל 50 מיליון? איפה יהיה הראש שלך בתורה? איפה קביעות? איפה דף היומי? איפה זה? לא מפחדים. יבוא, ברוך הבא, שיבוא 50 מיליון, שיבוא. אנשים לא מפחדים. עושר, דבר מסוכן. מהעושר צריך לפחד. לכן צריכים לזכור. אנחנו חיינו בחיים בסוכה. הסוכה מה מלמדת אותנו? הסוכה מלמדת אותנו דירת ערי, זה בעצם הלימוד של הסוכות. הלימוד של
סוכות ותיכנס לדברי, פה נמצא שמחה, שמחתנו. איזה שמחה? זה לא מוגן מעכברים, לא מוגן מחתולים, לא מוגן, מוגן מגנבים. מה, איזה, מה יש בסוכה? איזה חום, פעים, חם, פעים. לא מגן טוב מהשמש, לא אם יש גשם, לא מגן טוב מהגשם. מה יש בסוכה? כאן נמצא השכינה. מה שפה נמצא הקדושה, פה נמצא הצדיקים, פה נמצאים משפיזים לעי קדישים, פה נמצא הקדושה, זה השמחה הכי גדולה. השמחה לא נמצאת איפה שיש כסף, השמחה לא נמצאת איפה שיש דולרים, איפה שיש המון מיליונים, ואיפה שיש עושר וכבוד ודירה, עם כל מיני אביזרים וכל מיני זהב וכו'. שם לא נמצא השמחה. השמחה הדרבה נמצאת דווקא במקום שהאדם יודע וזוכר שהתכלית שלי זה להידבק בקדוש ברוך הוא. אם כל דבר שלי מעית הקדוש ברוך הוא, יש לי הכל. יש את הקדוש ברוך הוא, יש הכל. פלי יועץ, שמחר ההילולה שלו, הוא כותב בערך שמחה, כמדומנים, בערך שמחה. הוא כותב דבר נפלא מאוד, חידוש גדול רבותיי, שכדאי לשמוע מה אומר מרן הפלי יועץ, זכותו הגן עלינו. אתם יודעים איך הוא נפטר? הוא נפטר בגיל 40 ומשהו. צעיר מאוד. איך הוא נפטר? הייתה מגפה בזמנו, חולרה. והוא אמר, ריבונו של עולם, שיקח אותו ויוריד ויבטל את המגפה. וככה היה, נפטר הפלא יועץ, התבטלה המגפה. יהיה רצון שבזכותו יתבטל גם הנגיף הזה היום. הרב הפלא יועץ, עליו השלום, הוא כותב בערך שמחה, הוא כותב ככה. הוא כותב, האדם שליט במחשבה. האדם שליט על המחשבה שלו. והאדם יכול להפנים שמחה, זה לא כמו שאנשים חושבים, וזה חידוש גדול מגלה לנו הפלא יועץ. יש אדם חושב, תעזוב, תעזוב. אני לא טיפוס שמח. יש אחד שיכול להיות שמח, אני לא טיפוס שמח, זה טיפוס. יש אחד, אתה רואה אותו שמח, כל היום שמח, אני לא כזה, מה? אומר הפלא יועץ, זה לא נכון. ראשית כל, התורה אומרת, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח. התורה מדברת לכל אחד. זה לא נכון, אני לא טיפוס כזה. האדם יכול, על ידי מחשבות, להכניס שמחה. וכותב הפלא יועץ דבר נפלא, הוא כותב, האדם שליט במחשבה, מתי שהוא רוצה, אז הוא יכול להצטער ולבכות על העוונות, ומתי שהוא רוצה, יכול להיות שמח. האדם יש לו שליטה על המחשבה שלו, לעשות כפי מה שמשתו. וכך הוא כותב, אפילו 100 פעמים ביום, כך הוא כותב. אתה יכול לשלוט על המחשבה, להוציא את זה, ככה לשנו, להוציא את זה, להכניס את זה, פשוט להיות בעל הבית, זה אני חושב, זה אני לא חושב. וזה רבותי החידוש גדול. אבל האמת היא שהסיבה לכך, מכיוון שיהודי במקור הוא שמח. למה? אצל הקדוש ברוך הוא אין עצב. עוז וחדווה לפניו. בספר הברית כתוב, במקומו, בספר הברית כתוב שלמה התינוק תמיד שמח, ילד קטן, אין שנתיים, פחות, אתה שר לו איזה שיר, אתה אותו קופץ, רוקד. מה הוא אומר? הוא מבין למוזיקה? הוא מבין מקמים? הוא מבין שירים? הוא לא מבין שירים. למה הוא שמח אחרי שנתיים באותו זה? הוא אומר בספר הברית, ספר קדמון, לפני מאות שנים, כותב בספר הברית, כיוון שנשמתו לא מזמן הגיעה ממקור השמחה, ממקור הנשמות, ועדיין לא נתלכלכה בחטא. הרב, ברוך הבא. ועדיין לא נתלכלכה בחטא. וכיוון שלא נתלכלכה בחטא, עדיין היא קשורה בעולם השמחה של עולם הנשמות. כמו שנשמת האדם חלק אלוקה ממעל. ואם אצל הקדוש ברוך הוא יהיה שמחה, אז בסדר, יהודי לא צריך לייצר שמחה. יהודי לא צריך ליצור שמחה יש מאין. יהודי צריך רק לגלות את השמחה שבקרבו. יפה אתה. יש כמה דברים, אתן לך דבר אחד. לגלות את השמחה זה פשוט להודות להשם על הדברים הטובים. כשהאדם מסתכל רק על החסר, מסתכל רק על מה שאין, קשה לו לשמוח, כי הוא לא הנגישות של הקדוש ברוך הוא איתו. במחילה מכבוד הרב, עוד איזה שתי דקות. יש כן, שהוא בכללי, כן, הוא מלך שעושה קשרים במדינה, עושה כבישים במדינה, לוחם מלחמות עבור המדינה. ודאי, האזרחים נהנים מזה. אבל שהאזרח ירגיש את הקשר עם המלך זה רק כשיש לו אישי. כשהמלך מתפנה אליו אישית, שומע את הבקשה שלו אישית, ומתפנה אליו אישית. אז האדם מרגיש את האהבה למלך. כשיהודי רואה את הטובות שהקדוש ברוך הוא מיטיב איתו, ומתבונן בטובות של הקדוש ברוך הוא שמיטיב איתו אישית,
פוקע עברים שלי, מתיר אסורים שלי, גם על כל העולם, אבל גם שלי. ואדם מסתובב כל הטובות שהקדוש ברוך הוא מקיף אותו, ומתבונן ומעמיק בהם. הקדוש ברוך הוא. וזו אחת העצות הגדולות להביא שמחה. השם יזכנו, שנזכה לשמוח בחג הזה, ונזכה באמת שהשמחה תלווה אותנו לכל השנה כולה.